תהליך ההתכנסות לשיווי משקל. למעשה, כשאנחנו מסתכלים על עקומת הביקוש שהיא יורדת משמאל לימין, שאנחנו מסמנים אותה באות D, Demand, ואנחנו מסתכלים על עקומת ההיצע שעולה משמאל לימין, מסמנים אותה באות S, Supply, ומערכת הצירים שלנו זה מחיר של המוצר וכמות של המוצר. כלומר, ככל שאנחנו עולים, המחיר עולה, וככל שאנחנו זזים ימינה, כמות עולה. עכשיו בואו נבדוק מה זה למעשה מחיר שיווי משקל ומה זה תהליך ההתכנסות לשיווי משקל. נסתכל על המחיר שנקרא לו מחיר, אני אסמן את זה בצבע מיוחד, נקרא לו המחיר הזה פי 2. מה קורה לנו בפי 2? כשאנחנו מסתכלים על עקומת ההיצע, אז כשאנחנו נמצאים על עקומת ההיצע, אנחנו רואים שהכמות המתאימה של היצרנים היא הכמות QS. בכמות QS, במחיר פי 2, זאת הכמות שהיצרנים רוצים למכור, QS. לעומת זאת, הצרכנים רוצים לקנות את הכמות הזו, QD. זו הכמות על עקומת הביקוש שמתאימה למחיר פי 2. אם אני מסתכל למשל על שוק עגבניות, במחיר של 20 שקלים נניח, הכמות המוצעת היא 1,000, הכמות המבוקשת היא רק 200. למה? כי במחיר גבוה הצרכנים רוצים לקנות קצת, היצרנים רוצים למכור הרבה. אז מה נוצר לנו בשוק? כשיש לנו מחיר גבוה, יותר ממחיר שיווי משקל, אז נוצר בשוק עודף היצע. עודף היצע זה כאשר הכמות המוצעת גדולה מהכמות המבוקשת. עודף היצע, כמות מוצעת גדולה מכמות מבוקשת. אז מה נוצר לנו בשוק כשיש תהליך כזה שכמות המוצעת היא גדולה מהכמות המבוקשת? המחיר יורד כי היצרנים מתחילים להתפשר על המחיר ויש תהליך של הורדת מחיר. אז המחיר מתחיל לרדת. לעומת זה, בגלל שהמחיר יורד, גם הצרכנים מגדילים את הביקוש שלהם, כי במחיר יותר נמוך, הכמות שלהם הולכת ועולה. אז יש לנו תהליך התכנסות לשיווי משקל כתוצאה מעודף היצע. עכשיו בואו נראה מה קורה כשהמחיר מאוד מאוד נמוך, למשל בפי 1. בפי 1 אנחנו רואים שהכמות המבוקשת היא הכמות הזו, נסמן אותה ב-A, והכמות המוצעת היא הכמות הזו, שימו לב, זה על עקומת הביקוש וזה על עקומת ההיצע. אז על עקומת הביקוש זה הכמות המבוקשת, ועל עקומת ההיצע זה הכמות המוצעת. אז במחיר פי 1 יש לנו עכשיו עודף ביקוש. יש לנו צרכנים שרוצים לקנות יותר ממה שהיצרנים מוכנים לייצר. אז עודף ביקוש, מה עושה למחיר? גורם לעליית המחיר. עודף ביקוש, כיוון שיצרנים מוכנים לשלם יותר, הצרכנים מוכנים לשלם יותר על המוצר, הם מוכנים לצרוך ולשלם, אז היצרנים מעלים את המחיר ומספקים את המוצר. אבל כשמעלים את המחיר, הביקוש הולך וקטן, כיוון שהמחיר מתחיל לעלות, אז הם מצמצמים את הביקוש שלהם, ועודף הביקוש מצטמצם עד לתהליך של התכנסות לשיווי משקל. אז מה זה למעשה שיווי משקל? שיווי משקל זאת היא הנקודה הזו, נקודת החיתוך בין הביקוש להיצע, שאין לא עודף היצע ולא עודף ביקוש. כלומר, כל השווקים מתנקים מעודפים, ויש לנו בדיוק נקודת ייצור ששווה לנקודת הביקוש. אז בשיווי משקל לא נוצר לא עודף היצע ולא עודף ביקוש, עודף הביקוש נעלם וגם עודף ההיצע נעלם. בתהליך הזה שתיארנו שעודפי ההיצע מורידים את המחיר, עודפי הביקוש מעלים את המחיר, עד לנקודה הזו, נקודת החיתוך בין עקומת הביקוש לעקומת ההיצע.